איזה דיכאון, טרגדיה אמיתית. פתאום לאור היום נגמרה לי השקית. מת לגרוס עוד ביס, ליח כלום כבר לא נשאר. גורל אבזר. קום, קום. אין מה לדאוג, תמיד יש ביסלי. ולא תפסיק, לא תפסיק להעמיס לי. אז יאללה תחסקית ויאללה תעמיס לי ביסלי. תעמיס לי ביסלי, תעמיס לי ביסלי. זה טוב, זה טוב, זה אוסם אוס.